ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון.